בכוחו של כל אחד מאיתנו לשנות קצת. בכוחו של כל אחד מאיתנו להשפיע ולתרום. את, אתה ואני ביחד יכולים לשנות ולהשפיע לטובה. איך? ממש בקלות. הכירו את עיגול לטובה. באמצעות מנגנון פשוט להדהים. בכל קנייה בכרטיס אשראי מתעגל סכום הקנייה לשקל הקרוב, והאגורות שהוגלו עוברות לתרומה. אבל כמה כבר יכול עיגול קטן לשנות? הרבה. עיגול האגורות של כל אחד מצטבר לממוצע חודשי של 4 שקלים, ומצטרף לעוד הרבה עיגולים של אנשים אחרים. וזה כבר כוח משפיע. ולמי אני מעגל? הבחירה שלך? כל אחד יכול לבחור את המטרה הקרובה לליבו. עמותה, תחום, או לכלל כל העמותות יחד בחלוקה שווה, כשכל העמותות נבדקו ונבחרו בקפידה. רוצה להתחיל לעגל לטובה? התהליך פשוט וקצר. נכנסים לאתר, בוחרים את כרטיס האשראי שברשותך, בוחרים עד 3 יעדי תרומה, והנה, התחלתם לעגל לטובה. יחד יוצרים את מעגל ההשפעה החברתי הגדול בישראל.